מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיתן עמי. ערב שבת שלום וחודש טוב. פרשת השבוע עוסקת גם בעניין נגע הצרת, צרת האדם, הבגד והבתים. התורה מדגישה כי האדם הוא הבית שיש בו נגע, והוא בא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. טומאותו וטהרתו היא רק לכל מראה עיני הכהן, על פי דיבורו של הכהן בלבד. ונשאלת השאלה מדוע כאן יש דגש שהנגעים דווקא על ידי הכהן ולא על ידי תלמיד חכם אחר שיודע הלכות נגעים. בנוסף לכך, בסוף פרשת כי תצא מדברת התורה על עגלה ערופה שמביאים במקום שיש חלל שלא נודע מי יכהו. ושם כותבת התורה שיצאו זקניך והכהנים גם הם צריכים לרדת אל אותו המקום, כיוון שעל פיהם יהיה כל ריב וכל נגע. מדוע הדגישה התורה בפרשת עגלה הרופאה, כי הכהן הוא נוכח שם בגלל שעל פיו יהיה כל ריב וכל נגע? מה לעניין עניין הנגעים לנושא של עגלה הרופאה, במקום שלא נודע מי יכהו. כוח הדיבור ניתן לכהנים. אהרון אחיך יהיה נביאיך. הדיבור מראשית הבריאה נקרא, ויהי האדם לנפש חיה. ואומר האונקלוס, נפש חיה רוח ממללה. חיותו האמיתית של האדם מתבטאת במשהו, נפש חיה, שיש בו את כוח הדיבור. עוצמתו של הדיבור גדולה יותר אצל הכהנים, ולכן דווקא במקום שאין שלום, במקום שיש מריבה, שם תפקידם של אהרון ובניו אוהבי השלום להטביע את חותמם. צרת מגיעה בגלל לשון הרע ששקול כגימל עבירות חמורות, והם, הכהנים יודעים למנוע את ההפרדה הזו שיש בתוך עם ישראל. שם תפקידם של הכהנים להשרות את השלום במקום שיש לשון הרע ומחלוקת. כשאדם מדבר לשון הרע, אומרים חז"ל, הוא לוקה בצרעת. והמצורע חשוב כמת, כיוון שבזמן שהוא מדבר לשון הרע, בטל ממנו באמת הנפש חיה שבו, הרוח ממלא לה שבו. אין לו כבר את כוח והשפעת הלשון והדיבור כפי שאמור להיות. וכך כותב הרמה באורח בסימן א', הוא מפליא לעשות במה ששומר את רוחו של האדם בקרבו וקושר דבר רוחני בדבר גשמי. גם הדיבור של האדם ולא רק הנשמה הוא בעצם שלום בין הרוחני והגשמי וגם הוא בגדר של הפלאה מפליא לעשות. ואכן הרמב״ם קרא את החלק במשנה תורה. שעוסק בדיני הדיבור, נדרים, שבועות ונזירות כספר ההפלאה ומפליל לעשות. כתוב בחז"ל כי דוד המלך ביקש שיחשב לפני השם שכל מי שיקרא בספר תהילים ייחשב כאילו עסק בענייני נגעים. כוונת הדברים כי בפרשת נגעים אנחנו רואים כי כוח הדיבור של הכהן הוא הפועל. גם אם אין הכהן יודע ומבין את המראה, ותלמיד חכם מלמד אותו, אבל הדיבור של הכהן הוא הקובע. ועל זה ביקש דוד המלך, שכך יהיה גם מי שאומר ספר תהילים, שיהיה תועלת בכך, גם אם הוא לא מבין לעומק את הדברים והמילים. מוצא שפתיך תשמור, אומר השפת אמת, שהכוונה היא גם על שמירת הלשון. ולא רק על קיום הנדרים בלבד. כי בשמירה של הלשון, ברוח ממלא לה, בזה מתבטא כוחם של ישראל, שאיתם הקדוש ברוך הוא מתנהג לפי רום מעלתם בדרך ניסית, בדרך של השגחה פרטית, שזו מהות פרשת הצהרת. ולכן כותבת התורה ומדגישה, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, בדרך בצאתכם ממצרים. רק לאחר שיצאנו ממצרים, ישנה תופעה רוחנית של עם ישראל, שהדיבור שלו, של האדם הישראלי היהודי, הוא כוחו כל כך גדול, שיכול להביא על עצמו חלילה את הנגעים, כשהוא לא נזהר בכך. מוסיף השפת אמת, והרי מידה טובה מרובה ממידת הפורענות. וכשיש דיבור נכון של כל איש מישראל, ודאי שהדיבור משפיע לא רק על האדם עצמו, אלא גם על כל צרכיו ודבריו הגשמיים, ומפליא לעשות, להתקדש בקדושה עליונה. שבת שלום וחודש טוב לכל בית ישראל.